דיברתי את זה עם אח שלי איזה יום, הוא אמר לי, תשמע, הוא אמר לי, יכול להיות שדבר עם נט"ל. נט"ל זה ארגון שנותן איזשהו טיפול ראשוני, גם לי שאתה צריך להיות מוכר או משהו, כי יכול להיות שהאירוע או מה שאתה חווה קשור לאירוע שחווית. ואז עשיתי את זה, פניתי לנט"ל, התקשרתי, נט"ל עם מישהי מאוד נחמדה ושאלה אותי מה קרה. התחלתי לבכות. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. שלום נווה. שלום, נעים מאוד. נווה רחמן, בן 40, אבא לשניים, יליד כפר עזה, אבל מתגורר בבנימינה, לוחם ומפקד לשעבר בסיירת מטכ"ל, נלחם באיו"ש, עזה, לבנון, מוזיקאי מילדות, מקליט בימים אלה אלבום, מוציא ספר שירים ומעלה מופע של סיפורים ושירים. נווה, אתה מתמודד מזה עשור עם פוסט-טראומה מפעילות מבצעית במילואים, ובמובן הזה אתה שונה מרוב המרואיינים שלנו פה, כי האמונה שלך בעצם נשברה כבר לפני 12 שנה, אבל יכול להיות שההתמודדות שלך והניסיון שאתה מביא עם השבר הזה, היא אולי הצצה לאיך נראה העתיד של הרבה מאוד אנשים שמה7 באוקטובר נכנסו לתוך העולם הזה של הפוסט-טראומה. תודה שאתה מצטרף אלינו. תודה שהזמנתם. בוא נלך לנקודה שבה הסיפור מתחיל מבחינתך. אתה בעצם התגייסת, בשלב מסוים מצאת את עצמך בסיירת מטכ"ל, בסדיר, שירות סדיר, שירות מילואים, מלחמת לבנון השנייה, אבל בעצם התחלת את החיים כבר, נכון? כבר היית סטודנט, ובאותו בוקר מדובר, אתה נמצא באוניברסיטה, ובערב אתה מוצא את עצמך באיזה מבצע בלבנון, ושם בעצם מתחיל הסיפור במידה מסוימת. כן, שם היה מפנה מאוד משמעותי בחיים. כי עד אותו זמן, באמת, כמו שאמרת, התנהלתי באיזשהו מסלול תקין יחסית, אפשר להגיד. עברתי דרך תחנות חיים שהיה בהם אתגרים, גם בשירות הסדיר וגם בקבע, ואחר כך גם בפעילות מבצעית במילואים. עברתי דברים מורכבים, אבל שלא טלטלו אותי עד כדי כך. והתמודדתי גם אחר כך כאזרח עם משימות החיים הנורמטיביות. טיילתי בחו"ל, עשיתי תואר ראשון וניהלתי זוגיות, גידלתי כלבים, ואיבדתי גם את אבא שלי באותה תקופה. ובסוף התואר הראשון שלי, כשהייתי בערך 29, די בשיא של החיים שלי, גם בדרך לעבור לאסיה, לאיזשהו רילוקיישן מטעם עבודה שמצאתי בתחום. גם למדת את התחום הזה, נכון? היית בלימודי אסיה. כן, למדתי סינית, וחלמתי לעבוד באסיה, לחיות שם קצת ולהכיר את התרבות, את השפה, וזאת הייתה התוכנית. כבר ראיתי ככה בסידורים אחרונים לקראת זה, ונקראתי לאיזושהי פעילות מבצעית, עם זמן הכנות די קצר. גם צורפתי לכוח אחר, עם עוד חבר מהיחידה שלי, ולקחתי את זה כמו שזה היה בעבר. כלומר, משהו שאני שמח לקחת בו חלק, ואני משלב אותו עם החיים הרגילים האזרחיים, וככה היה בבוקר עוד הייתי בעבודה ובמבחנים, ובערב מצאתי את עצמי בסכנת חיים. סיטואציה שאחריה באמת כבר משהו השתנה אצלי. שעוד לא זיהיתי באותו זמן מה זה היה, אבל היום, אחרי כמה שנים של התמודדות עם זה, ושל עיבוד, אז אני יודע יותר להבין מה עברתי שם. בזמן אמת,
הגם שהיה אירוע קשה, שאולי אם תרצה תכף נדבר עליו, אם תרגיש בנוח, אבל גם אחריו חזרת לחיים שלך בלי שהרגשת שמשהו מאוד גדול קרה. כן, ביצענו משימה בהצלחה, ועם זאת בדרך החוצה נתקלנו באויב והיינו צריכים להילחם. חלק מהכוח עלה על מטען ונקלע למערב, ובעצם היה איזשהו נתק בתוך הכוח, וכוח אחד ניהל לחימה, והיינו צריכים לבצע חבירה בין הכוחות, לסייע לפצועים. כלב של הכלבן נהרג למעשה, הכלב, והכלבן ו3 לוחמים, כולל מפקד הכוח, נפצעו באופן חמור, והיינו צריכים לחלץ תחת אש, חילוץ שערך כמה שעות טובות, כל סחיבה של אלונקות. והדבר הזה היה דבר שאני לא דמיינתי שיכול לקרות, לא צפיתי אותו. זה אף פעם לא צפוי שדבר כזה יקרה, אבל מתוך באמת המקום שאני הייתי בו בחיים האזרחיים הנינוחים שלי, זה היה מין קונטרסט מאוד מאוד גדול. וגם אני הייתי באמת עם אנשים שלא הכרתי כל כך טוב לפני זה, בסביבה שבשבילי היה בה אלמנט הפתעה מאוד גדול, וממקום של שליטה בחיים שלי ובפעולות שלי ובהחלטות שלי, פתאום הרגשתי שאני חווה חוסר שליטה על החיים, אולי על החופש שלי, וחוסר אונים גדול מאוד, חוסר ודאות לגבי מה הולך להיות, כן, יצאנו מזה. הפצועים שנפצעו פיזית כמובן קיבלו טיפול ראשוני בבית החולים, אבל השאר הכוח, כולל אותי, אנשים שלא היו פיזית חיצונית מדממים, המשיכו להתארגנויות אחרות, ואני בתור בן אדם שהיו לי את החיים האחרים שראיתי שאני צריך לחזור אליהם, פשוט המשכתי את החיים. נסעתי הביתה והמשכתי לעוד שבוע של מבחנים והתארגנויות לחו"ל וכן הלאה. וידעתי שקרה לי משהו מאוד מפחיד ומסוכן ומטלטל, אבל לא ידעתי כל כך לתת לזה מילים, ולא ידעתי להמחיש את זה לעצמי ולסביבה שלי בצורה שתיתן איזשהו משקל ותוקף, שאומר שאני צריך לעשות עם זה משהו. פשוט חשבתי שזה איזושהי אנקדוטה, משהו שקרה לי, סיפור מעניין, מה גם שלא כל כך היה מקום לדבר עליו, בגלל... רציתי לשאול אם בכלל, גם אם היית רוצה והיית מבין, והיית נותן לזה שם, אם בכלל היה אפשר לדבר על זה. אז לא כל כך היה אפשרי מבחינת שמירה על חשאיות, וגם לא כל כך היה לי מי, כי חוץ מחבר אחד שהייתי שם ונפצע בעצמו, לא הכרתי אף אחד לפני ואחרי. כלומר, אפילו אם הייתי פוגש אנשים שהיו איתי באותו לילה, אפילו הייתי פוגש אותם למחרת ברחוב, לא היינו מזהים אחד את השני בהכרח. עד כדי כך? כן. גם אנשים ששירתו איתי לצורך העניין בסדיר או במילואים, אנשים מהלימודים או אנשים מהמשפחה לא היו כל כך פרטנרים לדבר על זה, יש לי אח אחד מעליי שהוא גם היה לוחם, והוא נפצע כמה שנים קודם לכן בפעילות מבצעית וסובל מפוסט-טראומה. הוא היחיד שהרגשתי שממש מצליח להבין מה אני עובר, אבל גם אז אני פשוט הרגשתי שאני אמשיך הלאה, ונוסף עוד איזשהו סיפור לביוגרפיה, לא יותר מזה. ואפילו נסעתם לרילוקיישן הזה, נכון? המשכת בתוכניות של החיים. כן. מתי אתה מתחיל להרגיש שמשהו לא כרגיל? אני הרגשתי שעשיתי צעד מאוד משמעותי ולקחתי אתגר מאוד גדול, גם מבחינת המעבר לחו"ל ועם בת הזוג, ועבודה חדשה. אז היו הרבה אתגרים מסביבי, אז אני פשוט
חוויתי קושי מאוד מאוד גדול, אבל ייחסתי את הקשיים שלי לאתגרים הנסיבתיים שאני נמצא בתוכם. זאת סיטואציה שמאתגרת כל בן אדם שעובר למדינה חדשה, בסביבה חדשה, בעבודה חדשה. זה לא חריג. נכון. אז חוויתי מתח גדול, נפשי, ואיזושהי תחושה של חרדה הרבה פעמים, וגם הימנעות מאינטראקציות חברתיות בהדרגה, שזה דבר שהיה לי די חדש, כי לפני זה הייתי מאוד חברתי ופעיל, והרגשתי שלאט לאט אני מצמצם את האינטראקציות החברתיות שלי, וגם התחילו תקופות שאני בדיעבד יודע לקרוא להן דיכאון, כלומר, קושי לתפקד ואיזושהי חולשה בחיוניות, וקושי לצאת החוצה לאתגרים האלה של החיים שלפני זה היו מאוד מאתגרים, אבל אתגרים טובים, אתגרים מחיים או מניעים, ופתאום היו אתגרים יותר מאיימים. התחילו גם קשיים בזוגיות, וגם את כל זה ייחסתי פשוט לנסיבות החיים המאתגרות, וגם כאבים חזקים פיזיים, בכל זאת הייתי צריך במשך שעות ארוכות לסחוב פצועים, שזה דבר מאוד מכביד על הגוף לכל אחד. אז גם את זה חשבתי שאוקיי, אז הגיוני שקצת יכאב לי, אבל זה הגיע שלב שבעצם כעבור שנה רופא מקומי שם הנחה אותי שאולי עדיף שאני לא אשב, כי הישיבה לא עושה לי טוב, ואחר כך הציע שאני לא אלך לעבודה, אז מצאתי את עצמי בחול, פתאום בסוג של חופשת מחלה בבית בתוך הרילוקיישן, כי אני כבר הרגשתי מותש נפשית. והרגשתי שאני רוצה הרבה לדבר על החוויות שהיו לי, אבל לא כל כך מוצא עם מי. שם לקחתי איזשהו טיפול פסיכולוגי, פעם ראשונה, עם איזשהו מטפל מקומי. הוא לא היה ישראלי, אז בעצם היה לי קושי להבין את הקונטקסט שאני נמצא בתוכו. כאילו, אני מנסה לחשוב על לנסות לדבר עם מטפל בהונג קונג, נכון? כן. על מאיפה כל הסיפור מתחיל, וזה נשמע בלתי אפשרי. כן, כי נפש האדם היא בעצם דומה במובן הביולוגי בין אנשים שונים ברחבי העולם, אבל יש ניואנסים תרבותיים שאיזשהו קונטקסט שאנחנו גדלים בתוכו. זה חתיכת ניואנס. כן. אז זה היה ניכר. וכשעזבתי שם אז חזרתי לארץ, עוד עשינו איזשהו טיול בעולם, כזה שהרגשתי שגם הוא קצת להרפות את המתח שהיה בי. כשחזרנו לארץ, אז המשכתי בשאפתנות שטעמה את אני הקודם. התחלתי להקים סטארט-אפ בתחום טכנולוגי שעסקתי בו שהייתי עוד שם. היו לי כל מיני תוכניות לגבי החיים, אבל הרגשתי שאני ממש כבר בירידה משמעותית בתפקוד ובאיזה מין עוררות יתר. כלומר, שהרבה דברים מקפיצים אותי ומבהילים אותי ומלחיצים אותי. למדתי איזשהו רעש, זה יכול להיות איזשהו פיצוץ של אופנוע, כלומר, כמו בקפייר של אופנוע או פיצוץ מאיזה מחצבה, ומאוד נדרכתי והתקשרתי למשטרה. דיברתי על זה עם אח שלי איזה יום, הוא אמר לי, תשמע, הוא אמר לי, יכול להיות שדבר עם נטל. נטל זה ארגון שנותן איזשהו טיפול ראשוני, גם לי שאתה צריך להיות מוכר או משהו, כי יכול להיות שהאירוע או מה שאתה חווה קשור לאירוע שחווית. ואז עשיתי את זה, פניתי לנטל, התקשרתי, ענתה לי מישהי מאוד נחמדה ושאלה אותי, מה קרה? התחלתי לבכות. אני חושב ששם הבנתי שמצאתי את איזשהו קצה חוט. ומאז אני מטופל בנטל, עם אותו מטפל עד היום. זה היה הפעם הראשונה שפתאום כל הקצוות התחברו והבנת, התחלת להבין מה אתה עובר. כן. היה לי איזשהו שם לתת לזה, איזשהו תוקף חיצוני גם. מה השם שנתת לזה? הייתי מודע לקיום של תופעה שנקראת פוסט-טראומה מלחימה. שוב, אח שלי כבר היה מוכר על זה. אנחנו כמה אחים וכולם בתחום הלחימה, זאת אומרת, תפקידי לחימה. אז זה לא היה זר לי,
כמונח, אבל כשזה קרה לאח שלי אני לא הבנתי את זה, כלומר, אני חשבתי לעצמי, טוב, אני גם עברתי דברים ואני לא מרגיש כמוהו, אז אני לא יודע בדיוק להגיד מה זה. כשזה קרה לי גם, אז הבנתי אותו בדיעבד גם. אז בעצם, כשהיה לי את השם על זה ומשהו להאחז בו, אז הרגשתי קודם כל הקלה ראשונית, שאני לא לבד בזה, שיש לזה שם ואני יכול לקבל איזשהו מענה, וזה לא שמשהו מקולקל. באופן בסיסי בי, או שאני אשם במשהו, אלא שפשוט קרה לי משהו. זה הקלה באיזשהו אופן. כן, כן. ההתמודדות האישית והנפשית, ומיוחד בהקשר של טראומה, כרוכה הרבה בבושה ואשמה, לגבי האם אני, שוב, משהו לא בסדר איתי, אולי עשיתי משהו לא בסדר. אולי אני לא חזק כמו שחשבתי, ומצד שני, אולי אני סתם מתלונן, אולי אני מוותר לעצמי. כלוחמים לא התאמנו להיות חלשים, או לבקש עזרה, או להתלונן, אלא להפך, להתמודד לבד, למצוא את הכלים, להתגבר על הקשיים שלנו, וממש רק אם אין שום ברירה אחרת, אז אולי אתה נאלץ לקבל עזרה, אבל אתה בטח לא מבקש אותה. זה לא סתם לוחמים, זה לוחמים בסיירת מטכ"ל. זאת אומרת, לכאורה, סיירת מטכ"ל זה הטופ של הטופ, לפחות אתה יודע, מהשמועות שיש על המסלול שעוברים, גם את מי בוחרים, זה כאילו, אתה יודע, יש לי בן שכל החברים שלו בתוך התהליך הזה של המיונים, ויצאת ליום סיירות, אם רק קיבלת גיבוש מטכ"ל, אתה כבר מסתכלים עליך כמו איזה חצי אלוהים. ואם אתה מתגייס לסיירת מטכ"ל, אז בכלל אתה מסתובב כאילו שאתה... ויש איזה מיתוס כזה, שזה באמת אולי מבחינת המוכנות, למה מכינים אותך, כמה אתה קשוח, כמה אתה זה, וואלה, איך לא הכינו אותי לזה? איך לא הכינו אותי לזה? זה בהחלט דבר שנכון לכל הלוחמים, וגם הוא נכון באופן כללי בהוויה שלנו בישראל, וכילד או כגבר ישראלי מאוד מאוד הרגשתי את זה מילדות, שיש מקום להיות חזק, יש פחות מקום להיות חלש, ומאוד מטפחים את הצד המתגבר, את הצד שמתמודד לבד. ביחידה הזאת באמת זה מאוד מאוד קיצוני. יש איזשהו פרק של ניווטי בדד למשל, כלומר שמתאמנים ממש להסתדר לבד, אבל זה באמת נכון לכל סוגי החיילים והלוחמים. זה היה נכון הרבה יותר פעם מאשר שזה היום, אבל האמת שאני שומע גם היום קולות כאלה מהשטח, גם במלחמה הנוכחית, ואני מרגיש מצד אחד שיש איזושהי מגמה של שיפור בלגיטימציה החברתית ובתחומי הצבא גם, אבל עדיין גם יש את הקולות האלה, כי עדיין טבוע בתוך התרבות שלנו. אז המשבר הזה בעצם, מול מי הוא במובן הבסיסי ביותר? הוא מול המערכת הצבאית? כן, מול המערכת באופן כללי. זה מתחיל מהיחידה הקטנה והאורגנית או הצוות, זה גדל לחיל או למערכת הצבאית ולמדינה כארגון ולחברה. כאילו דיברנו על הערכים שאנחנו מתאמנים אליהם, יש בהם את הערכים האלה של עמידה או דבקות במשימה, חתירה למגע, וגם ערך של הקרבה, ויש ערך של אמינות, שהוא מאוד משמעותי, במיוחד אצלנו ביחידה, אני צריך לסמוך על הלוחם שנמצא רחוק ממני, גם שיעשה את העבודה לפי התכנון ולפי האמון, צורה נאמנה, וגם שידווח עם קורת הקלה, וגם עם הדיווח שלו יש בו מידה של אחריות אישית, וגם כמובן
במקרה קיצון שיעמוד אפילו בחקירה וישמור נאמנות אפילו במחיר אישי. ומה נשבר שם בערכים של היחידה מבחינתך? אז יש פה איזשהו אלמנט הזה של לקיחת אחריות אישית על עצמי, כלומר שלוקח גם את האחריות על הפציעה שלי, עליי, ואיזושהי ציפייה מובנית יותר שגם במקרה חירום, גם המערכת תיקח אחריות עליי, תעזור לי להתמודד עם הפציעה, ושם אבל יש חוויה של בדידות, כי כל עוד שאנחנו בתפקיד, אז אנחנו ביישור קו, אנחנו בצוות, אנחנו חלק משהו, יש איזושהי תחושה של שייכות, ויש תחושה של משמעות. אני משמעותי, אני חשוב לחברים, אני חשוב למשימה, אני חשוב ליחידה, אני חשוב למדינה, וזה גם נותן המון כוח. הבעיה שזה כל עוד שאתה בתפקיד ואתה מתפקד, וברגע שהפסקתי לתפקד, אני פתאום לא שייך, כי הכוח המתפקד, הצבא, שתפקידו להגן, תפקידו לפעול, פחות תפקידו לטפל בי, או לזהות אותי, וגם אני לא משמעותי, כלומר, אם קודם הייתי יכול אפילו בזמן של אימון או בזמן של מנוחה להרגיש שאני חלק משהו משמעותי, אז פתאום אני לא ממש משמעותי, אני לא שייך לתוך המשמעות הכללית הזאת. אז יש תחושה של בדידות ושל נטישה, קצת כמו לנטש בשדה הקרב פצוע. איך אתה מרגיש במידה מסוימת שנשארת פצוע בשדה הקרב? כן. ולא חילצו אותך. אגב, קצת תרתי משמע אפילו, נכון? זאת אומרת, זה חוזר גם לאירוע עצמו. נכון. זה מאוד חוזר לאירוע עצמו, והאלמנט הנוסף, ואולי משהו שפגשתי יותר מאוחר בהמשך הדרך, הוא בגלל שיש את הפילטרים האלה של הביקורת העצמית והשיפוט העצמי, של בשום מחיר אני לא אבקש עזרה ואני לא אתלונן, אז לקח לי הרבה שנים עד שאף על פי שכבר הייתי בתהליך של טיפול על פוסט-טראומה עם מטפל, שכבר ראה אותי והכיר בי, עדיין לי היה קשה, ולקח לי עוד 5 שנים עד שפניתי להכרה רשמית של משרד הביטחון, של אגף שיקום, וזה קרה רק כי לא הייתה לי ברירה. אני חשבתי שטיפול שבועי עם פסיכולוג דרך נט"ל יספיק כמענה, במינון הזה אני אוכל להתמודד עם זה, אבל האמת שהסימפטומים עם הזמן החמירו עם החיים, ועם האתגרים של החיים שהגיעו, עם ילדים שנולדו לנו, והקורונה שגם הייתה אז ונכנסה, ועוד כל מיני אתגרים נסיבתיים שהכבידו, והסימפטומים שלי של דיכאון ושל הימנעות ושל התמכרויות, החמירו והחמירו, וחודרנות של מחשבות, סיוטים, וכמו שאמרתי קודם, עוררות יתר. בעצם הביאו אותי למצב שהפסקתי לגמרי לתפקד, ממקום מאוד מאוד תפקודי שהייתי בו לפני הפציעה, הגעתי למצב שאני בכלל לא יוצא מהבית. וזה כבר אחרי שאתה יודע שאתה פוסט-טראומטי, ואחרי שאתה כבר נמצא בתוך תהליך של טיפול, בכל זאת המצב ממשיך להידרדר. כי גם לי קשה לראות את חומרת הפציעה שלי, וגם הסביבה קשה לה מאוד לראות ולהבין, כמו שאני לא יכולתי לראות ולהבין קודם. ושוב, הסביבה גם מחזיקה אותך באיזשהו תפקיד, כולנו נמצאים באיזשהו תפקיד בתוך המערך החברתי שלנו, במשפחה, אז אני לי יהיה תפקיד הרבה פעמים, תפקיד החזק, או תפקיד המסתדר לבד. ולצאת מהתפקיד הזה ולהגיד, חבר'ה, אני כבר לא כזה חזק, אני צריך עזרה. זה מאוד מאוד קשה גם לי, מהזווית שלי, וגם לסביבה שלי. אז הכוח הגדול שהייתי צריך בשביל לעשות שינוי, הוא פשוט שלא תהיה לי שום ברירה. והגעתי לבור תחתית. ומהמקום הזה הצלחתי לבקש עזרה, ופגשתי כמה אנשים יקרים
ראו את המצוקה שלי ועודדו אותי לעשות את התהליך הזה של קבלת הכרה. וזה באמת קרה בשלב מאוד מאוחר, רק לפני 3-4 שנים. ואז נתקלתי עם הדבר הנוסף, שהוא באמת החלק המאוד מאוד קשה ומכאיב. כי בגלל מה שאמרתי קודם, אני חשיבות של דיווח אמת ושל אמינות, אז אני חשבתי לעצמי, טוב, אחרי שכל כך סיננתי את עצמי ומנעתי מעצמי והפעלתי על עצמי שיפוט מחמיר כל כך, עכשיו אני רק צריך להגיד מה קרה לי. הרי יודעים איפה הייתי ויודעים מה קרה לי, וזה מתועד כמובן ויש עוד פצועים שם, אז אני רק ארים את הראש ויבואו לחלץ אותי, וזה לא קרה. הרגשתי שאם קודם הייתי במקום שסומכים עליי, שוב, היחידה, מפקדים האלופים מהמדינה, סומכים עליי שאני אמין, שאני דובר אמת, שאפשר לתת אחריות גדולה לשלום אנשים, ושאני מסכן את עצמי בשביל זה, אז כל מה שאני צריך זה רק להגיד, ויאמינו לי, הרגשתי שלא מאמינים לי. כאילו, אתה בעצם הפעלת על עצמך את הסטנדרטים הכי מחמירים. אתה לא רצית להכיר בזה, אתה הכחשת את עצמך, אתה רצית לא להיעזר באף אחד, ולהתמודד לבד, ולהיות חזק, ועם כל השיפוט המחמיר הזה, חשבת שאם אני כבר קורס, ואני כבר, כאילו מי יכול לשפוט אותי יותר לחומרה ממה שאני שופט את עצמי? אני רק יבוא ויבקש, ויעוטו עליי, חטפת שם עוד מכה. ממש כך. גם ממערכת הסינון של הוועדות, ועדות של אנשי מקצוע, בסופו של דבר, רופאים, פסיכיאטרים, וגם הצבא כלומר, אתה צריך להוכיח שני דברים למעשה, אתה צריך להוכיח שהיית במקום שהיית בו, שזה נשמע כאילו מובן מאליו. אתה צריך להוכיח שהיית שם? כן. אני לא הלכתי לשם לבד ומרצוני, אלא זה מתועד איפשהו, זה כמובן. שנית, שאני צריך להוכיח שקרה לי משהו, או שאני סובל ממשהו, בעוד שיש לי את הדיווח שלי, האותנטי ביותר שאני מביא, ששוב, הוא כבר ככה מסונן, וגם הוא מתוקף במטפלים וטיפולים, שגם אתם שלחתם אותי אליהם. אז סיטואציה מאוד מאוד מאוד, גם יש בה תחושה של הקטנה של הפציעה, וגם השפלה, וגם, שוב, קצת נטישה משולבת אני אשתמש במילה קשה, אבל בגידה במובן הזה שבגידה בחוזה, בהסכם הכתוב והלא כתוב שיש בינינו, שאני נותן את כולי צ'ק פתוח, גוף ונפש, כשאני מתגייס וכשאני שולח את עצמי למשימות ולקרב, אני לא שואל שאלות ואני לא מבקש שום דבר בתמורה, רק במקרה אחד קטן, סעיף קטן שאם קורה לי משהו, ואז גם הרגשתי שאני צריך להילחם, אבל הפעם האויב הוא לא האויב, אלא הפעם האויב הוא הקבוצה שלי, המדינה שלי, האגף השיקום, מערכת הביטחון. ובניגוד לקרב מול האויב, שלזה כביכול הכשירו אותך, ואימנו אותך, ונערכת, לקרב הזה אף אחד לא הכשיר אותך. כן, וגם זה אני חייב להגיד שאני בקשר עם הרבה פצועים אחרים, ועם הרבה לוחמים מהיום ומהעבר, לצד זה שיש תהליכים של עלייה במודעות לפציעות נפש ולפציעות לחימה, ולחשיבות הגדולה בלהכיר בהם ולטפל בהם, ולהקל את תהליך הבקשה בגלל המורכבות שיש בזה, שאיזושהי הימנעות בסיסית מובנית, בגלל תחושות של בושה ושל אשמה, אז עדיין אני שומע על חוויות דומות מלוחמים אפילו שיצאו מהמלחמה הנוכחית, שבאים לבקש עזרה ונתקלים בהקטנה. יותר מזה, אני אגיד לך, אני מכירה מקרוב מאוד לוחמים שהיו במלחמה הזאת באירועים מאוד מאוד מורכבים, שאפילו מזכירים במשהו את האירוע שאתה מתאר. כאילו מה שאמרת קודם, יש יותר מודעות, ומביאים להם קב"נים, והם אומרים בצורה גורפת, אני לא רוצה לדבר עם אף אחד מהמערכת. אני רוצה לדבר עם מישהו מחוץ למערכת, כי למערכת יש אינטרס
להחזיר אותי ללוחמה כמה שיותר מהר. יש פה אג'נדה, ואני רוצה ללכת למישהו שאין לו אג'נדה. וזה גם, זה סוג של שבר, בדיוק מה שאמרת קודם. כאילו, אני התגייסתי, אני הבאתי את עצמי ב100%, בלי לבקש כלום, אבל יש כוכבית אחת. אם קורה לי משהו, תדאגו לי על אמת. ואז קורה לי משהו, ולא דואגים לי על אמת. אני שומע קולות לפעמים שמדברים על זה שהמערכת צריכה כמדינה כאילו להתגונן מפני ניצול ורמייה ולשמור על זה, ויש בזה איזושהי, זה נשמע הגיוני. הבעיה שבשם ההגנה הזאת, אז אנחנו בעצם מייצרים עוול מאוד גדול להרבה אנשים שזקוקים לעזרה הזאת. הייתי רוצה שהדברים האלה היו עובדים בכיוון ההפוך. כלומר שהבקשת העזרה תהיה ממקום שנותן אמון במבקשים, מקום פרואקטיבי, שבא להציע עזרה. שאני לא צריך שבן אדם יגיע לעברי פי פחת או למצב סופני, כמו שיש הרבה חבר'ה שנמצאים במצב הזה היום, ואנחנו שומעים גם על מקרים של אובדנות, נושא שאני יקר מאוד לליבי. אני גם סובל בתקופות מסוימות ממחשבות אובדניות, ומכיר מקרוב חברים יקרים רבים שאיבדתי, או שמתמודדים עם אובדנות פעילה בימינו. הם במצב כל כך קשה שאפילו לקרוא לעזרה קשה להם, ובוודאי שלא לצאת לקרבות מול המערכת, שבקרבות האלה הרבה פעמים אתה צריך המון כוח. יש שם איזושהי דואליות כזאת, כי אתה מצד אחד צריך להיות חלש מספיק בשביל לבקש עזרה, ובשביל להזדקק לעזרה בצורה שניכרת למי שרואה אותך. באותו זמן אתה צריך המון כוח. בשביל להילחם על לקבל את העזרה הזאת. נכון. זה סתירה פנימית. ממש. והרבה פעמים, לא הרבה פעמים, אפילו רוב המקרים, אתה צריך להיעזר בעורך דין. והסיטואציה הזאת שאני צריך לקחת, מה שנקרא להצטייד בכוח לחימה כזה, של עורך דין, כדי להילחם על הזכויות שלי מול המערכת, זה משהו שלא דמיינתי שאני אי פעם צריך לעשות. אז יש פה איזשהו קונפליקט כזה, שבמסגרתו גם אחרי הקרב, אנשים ממשיכים להתמודד עם קרב, שהוא כבר לא קרב צבאי, הוא קרב אזרחי, והוא קרב אישי. יש להם את ההתמודדות האישית שלהם שהיא מאוד מאוד קשה, וההתמודדות הזוגית, אם זה עם בני זוג, בנות זוג, וכמובן מול המשפחה וילדים, ומול הסביבה ומול התעסוקה, וגם מול המדינה, וזה, כשאתה פצוע זה מאוד מאוד קשה, הקרב הזה. אני שמח להיות במקום שאני יכול לבוא לפה ולדבר על החוויות האלה, כי אני יודע שאני מצד אחד מדבר רק על החוויה האישית שלי, לא מדבר בשם אף אחד, אבל שאני יודע שהרבה אנשים חווים חוויות דומות לשלי. ושלי הייתה תקופה שהיה לי קשה לצאת מהבית, אני קיבלתי את כלב השירות שלי, שג'ק שנמצא איתי פה ומסתובב איתי כבר 3.5-4 שנים, באותה תקופה שאני לא הצלחתי אפילו לצאת מהבית, כי המרחב היה מאיים בשבילי, גם אם זה איום מדומיין, אבל איום שחוויתי אותו כממשי, וכלב שירות מאוד עזר לי להתמודד עם האיומים האלה, והיום אני יכול לתפקד, במידה מסוימת להתמודד עם הנכות של פוסט-טראומה. אז תכף אנחנו ממש ננסה ככה להתעמק באיך מגיעים למצב הזה של החזרה לאט לאט לתפקוד, ומה הגורמים שמאפשרים, אבל אני רוצה רגע להתעכב על עוד משהו. תראה, אני לא אשת טיפול. הפוסט-טראומה עצמה, מהאירוע, כאילו היה פה אירוע קשה. אובייקטיבית וסובייקטיבית, הוא היה אירוע קשה. ולא כך דיברנו על זה, אבל היו בעיות עם החילוץ. כי אתה כל הזמן מדבר בדו משמעות, כאילו לא חילצו אותך גם מהאירוע וגם אחרי האירוע, נכון? אז קודם כל היה אירוע, ואני לא, אתה יודע, פוסט-טראומה זה עולם בפני עצמו.
אבל חוץ מהפוסט-טראומה שנובעת מהאירוע עצמו, אתה בעצם מתאר משבר אמונה. משבר אמונה שלא היה חייב לקרות. כי גם אם האירוע היה קורה והייתה מתעוררת הפוסט-טראומה, אבל הכל היה מתפקד כמו שצריך ומטופל כמו שצריך, וכמו שאתה אומר, היו באים אליי ומציעים לי ותומכים בי ומחזיקים אותי, אז יש לנו פה בעצם שני אירועים נפרדים. יש לנו את האירוע הצבאי שהתרחש ושהיו לו השלכות, אבל אתה מתאר גם הרבה משברים במערכת הצבאית, משבר, הייתי אומרת, אישי בכל מה שחינכו אותך אליו, לתפקד, להיות חזק, לא לבקש עזרה, לא להתבכיין, לא להיות חלש, ואולי גם משבר גדול מול המדינה ששלחה אותי, ועכשיו אני צריך לצאת לקרב מולה, כאילו לחזור מחדש לשדה הקרב, זה כאילו אירוע בפני עצמו. אני הרבה עוסק בשאלות של מה בדיוק הפציעה, איך היא מתממשת בנפש ובגוף, ואחד האלמנטים הוא הקושי להיקשרות, קושי ביצירת יחסים ביחסי אמון. בשביל להתמודד עם אתגרים שונים, אתה צריך לסמוך, ואתה צריך להרגיש שיש לך לאן ליפול, ואתה צריך אמון. אז ביחסים עם ההורים ועם האחים, ובאלגוריה יותר גדולה, עם האחיך לעם, ועם ההורים שזה המדינה. האמון הזה הוא מה שמאפשר לצאת ולעשות דברים מאוד מאוד מפחידים ומסוכנים. כי מישהו יתפוס אותך אם תיפול. בדיוק. כמו שאת אומרת, בעצם יש שני ממדים לפציעה הזאת. אחד הוא הפציעה עצמה, שהיא קשה כשלעצמה, והשני זה התחושה של לא מאמינים לי, או שלא רואים אותי, וכדי לחזור ולקיים יחסים עם אנשים ועם החברה, ולבנות את האמון מחדש, אז צריך לטפל במשבר האמון הזה. ולכן יכול להיות שכל כך קשה לצאת פציעת הלחימה הזאת, ולהמשיך הלאה לחיים תקינים, לפני שפתרת את המשבר האמון הבסיסי הזה. השורש הזה של אמון, של אמונה, אימון, נאמנות, אמינות, זה דבר שהוא כחוט השני בתוך התסבוכת הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה. אז איך עושים את זה? איך בונים מחדש את האמון, את האמונה, איך חושפים את השברים? אז אני יכול להגיד שהדברים שעוזרים לי קשורים באמת הרבה פעמים ביצירה מאוד הדרגתית וזהירה של מערכות יחסים בטוחות מחדש. וזה מתחיל במערכת יחסים עם הכלב. איך זה עובד? אתה יודע, הרבה מדברים לאחרונה, יש מודעות גדולה לזה לכלבי שירות. ולמה כלבים עושים? אני בתור חובבת כלבים ויש לי כלב בבית, ואני יכולה לדבר על מה זה עושה כשאין את המשבר הזה, סתם הדבר הזה שאתה יודע, מבחינתי. אני מגיעה הביתה והכלב הוא היצור היחיד בבית שלא מבקש ממני שום דבר. הוא פשוט שמח לקראתי בלי, איך אומרים, no strings attached, לא מבקש ממני כלום. אבל זה סתם בחיים. איך הנוכחות של הכלב משקמת לך את האמון במערכת יחסים? קודם כל, פציעת נפש והתמודדות נפשית שוב כרוכה הרבה בבדידות. אני גם בשנים האלה של המשבר הנפשי גם התגרשתי, ויש לי הרבה זמן שאני לבד. אני מגדל 2 ילדים במשמורת משותפת. יש ימים שבהם אני פשוט לבד, בודד. אז קודם כל, כשאני עם ג'ק, אני פחות בודד, והוא איתי. כשאני יוצא לעולם, למרחב הציבורי, שיכול להיות מאיים כי הוא רועש או צפוף, ויש בו הרבה חיכוכים, הרבה פעמים ומלחיץ, אז אני גם בהתמודדות האלה לא לבד. ויש לי חבר שיכול להיות איתי שם, ורק עצם הנוכחות שלו כבר מרגיעה אותי. אבל זה יותר מזה, זה לא רק עצם הנוכחות. האמת היא שאפשר לראות את זה גם פה. כן. הוא מדי פעם מרים את הראש, אפילו קם, ניגש אליך, כן. בודק אתה בסדר, אתה
כן, זה נראה לפעמים שהוא פשוט יושב בצד ונינוח, אבל למעשה הוא כל הזמן קשוב אליי פיזית, והוא מרגיש מה אני חווה. במקרים קיצוניים, כשאני מתפרק באיזשהו התקף חרדה, אז מה שלי עוזר זה לשכב על הרצפה ולבכות, וג'ק מתורגל לעלות עליי, ללקק אותי, ואז המגע שלו והמשקל שלו והליקוקים יכולים פיזית ממש להוריד לי את הדופק ולהרגיע את המערכות הפיזיולוגיות שנכנסות כרגע לסטרס. כשהוא מזהה את המצוקה שלי, אז הוא מציע את עצמו לעזרה, כמו שהוא עשה עכשיו קודם, הוא קם, ואני יכול להיעזר בו, אני יכול להחליט שלא. ג'ק הוא אחד מהראשונים בארץ מכלבי השירות, זה כבר כמה שנים איתו, אבל היום כבר יש מעל 200, כך שמעתי, כלבי שירות מסתובבים, ועדיין מתמודדים לפעמים קושי במרחב הציבורי, בגלל היעדר מודעות, גם של הציבור הכללי וגם של גופים ציבוריים. וחשוב להכיר את החוק, שמאפשר לנו להסתובב איתם בכל מקום ציבורי, ועדיף כמובן לא להפריע ולא לגעת ולא ללטף. למרות שהוא נורא חמוד ודורש, כמעט דורש את ה... כן. כן, הוא מייצר הרבה אינטראקציה חיובית וזה נעים, ולפעמים זה גם שוב קצת מאיים, אז אנחנו נלמד את זה לאט לאט בחברה שלנו וניתן לזה יותר מקום. אז זה הכלב, זה ג'ק שהוא בפני עצמו כן. עוזר. איך עוד אוספים את השברים וכאילו מתחילים לשקם את הדבר הזה? כן. כלב טוב. כן, ארצה. כלב טוב. ארצה. יופי. יש לי 2 ילדים וזכיתי בהם. היחסים איתם וההורות והאבהות מספקים לי המון כוח. דיברנו על הדברים שעובדים עם הטראומה, שזה השייכות והמשמעות וההשתייכות חוזרת, והבנייה של יחסים מיטיבים עם הילדים מאוד משמעותית ומחזקת, וגם יצירה של משמעות, מה שאני משמעותי בשבילם. ואני מוצא את המקורות האלה של משמעות, שנותנים לי כוח בשביל לקום כל בוקר ולמצוא את הדרכים להתמודד, לחזור מתוך הבדידות הזאת ומתוך המקום שמרגיש שנטוש בשדה הקרב, לקרוא בקול לחילוץ, ויש מי ששומע. אני רק מדמיין, כשאני שומע אנשים אחרים, איזה כוח זה נותן לי, אז אני מדמיין אנשים שמקשיבים לסיפור שאני מספר, ומוצאים בזה איזשהו חיזוק, או איזשהו אוזן קשבת, או משהו קצה חוט כזה, נותן לי כוח. אתה יודע, אני חושבת על זה שזה דורש, זה גם כשלעצמו דורש אומץ, לשבת ולהגיד, אני לוחם בסיירת מטכ"ל, גם לנו זה קורה. אני חושבת על מישהו שיושב ואומר, אוקיי, אם הוא מכיר בזה ואומר את זה ושם את זה ונותן לזה מקום, אז גם אני יכול לתת לזה מקום. אם זה הכוח שיש לסיפור, אז אני שמח להשתמש בו. אני יכול להגיד ששמעתי חברים פצועים שמדברים על זה, בדיוק כמו שאמרת, באמת שבתהליך ההכשרה ובשירות התמודדתי עם אתגרים פיזיים ומנטליים מאוד גדולים, אבל א', ההתמודדות שאני מתמודד איתה היום היא לאין שיעור הרבה יותר קשה, כי קודם כל היא יומיומית, אין חמשושים, זה גם בבוקר וגם בערב וגם בלילה וגם... חגים, שבתות. נכון, וזה לא נהיה יותר קל עם השנים. אנחנו בבית הנסן, שמעתי על זה שזה בית המצורעים. הרבה פעמים אתה מרגיש קצת מצורע, כאילו מפחדים לגעת, מפחדים להתקרב. יש בזה משהו בנכות בכלל ובנכות נפשית, שמצד אחד הוא מעורר אמפתיה ומשיכה, מצד שני הוא מעורר דחייה וזהירות וגועל
וחשש מלהידבק בדיכאון ובאובדנות ובהתמכרות, אז זה מפחיד לעבוד עם פצועי נפש, וזה דורש אומץ. אז מי שמתמודד, אז אני מצדיע לו על ההתמודדות היומיומית הזאת. אז כמו שאמרתי, במסגרת זה שנפצעתי ויצאתי מתוך השייכות של הקבוצות התפקודיות שהייתי בהן, הצוות או החברים מפעם, בסביבה הזאת אני מרגיש לא מובן, אבל בסביבה של אנשים שחוו חוויה דומה לשלי, אני מרגיש מוכר, מובן, אהוב ורצוי, וזו סביבה מאוד מיטיבה, שעוזרת קודם כל כי אתה מרגיש שייך, שנית, כי אתה רואה אנשים שנמצאים באיזשהו שלב בתוך תהליך שאתה נמצא בתוכו. יכול להיות שיש שם מישהו שהוא נמצא כמה צעדים קדימה ממני בתהליך, ולכן זה נותן לי איזושהי תקווה לראות שוואו, יכול להיות שאם אני אמשיך בתהליך של טיפולים, תהליך שיקום מה שנקרא, אז אני אוכל יותר להתמודד עם הנכות שלי, יותר לקבל אותה, יותר ללמוד לתפקד. ואם יש מישהו שנמצא אחריי בתהליך הזה, אז אני יכול להיות לעזר ואני יכול להרגיש חזק בשבילו, נותן משמעות. אז המקומות האלה זה כל מיני קבוצות למשל של פצועים, עמותות שאני לוקח בהן חלק ואני משתייך אליהן, עמותת אחים לחיים לדוגמה של פצועים, ופרויקט מפתח סול שזה פרויקט מוזיקלי שמאפשר לפצועים ללמוד מוזיקה. אתה משתתף בפרויקט הזה ובעצם רק בעקבות ההכרה וההתמודדות עם הפוסט-טראומה אתה נכנסת, או שהיה לך נגיעה לעולם המוזיקה גם קודם? אז גדלתי בבית מוזיקלי, אבא שלי היה מורה למוזיקה. אני למדתי כלי נגינה מגיל צעיר. למדתי מנדולינה 7 שנים כילד וניגנתי ואחר כך סקסופון. ועם הצבא די זנחתי את העיסוק בזה, ואחרי הצבא כבר הלכתי למקומות אחרים יותר נורמטיביים כמו הייטק ולימודים וטיולים. והייתי פה ושם מנגן בפסנתר ובגיטרה בצורה מאוד חובבנית להנאתי. בעקבות הפציעה גיליתי שמאוד מאוד קשה לי לחזור לתפקוד שהייתי בו קודם במקומות הרגילים האלה, אבל שמוזיקה מאוד מאפשרת לי גם איזה רגע של רגיעה. כשאני מנגן אז אני מאוד מפוקס ורגוע, וגם הכתיבה מאפשרת לי לתמלל כל מיני תחושות מאוד ארטילאיות חמקמקות כאלה ומחשבות טורדניות, להוריד אותן אל הדף, וזה עוזר לי בתהליך העיבוד. הצטרפתי לכמה תוכניות כאלה שמאפשרות למידה של מוזיקה או כתיבה והלחנה או פיתוח קול, וזה מה שאני עושה עכשיו במפתח סול, ומשכלל שם את היכולות גם של נגינה וגם של ביצוע, ומשם התחלתי לאסוף שירים שאני כותב ולעבוד על ספר שירים. לאחרונה יצא לי להופיע ואני מתכוון להמשיך בזה. אתה יודע, אנשים חושבים, אם אני לא אחשוב על זה, אם אני לא אתעסק בזה, אם אני לא אדבר על זה, אם אני אשים את זה בצד, זה יהיה לי טוב. אבל אתה אומר, יש דווקא משהו, בעצם זה, א', בנגינה, כנראה מוזיקה היא פועלת במקומות לא מפה, אלא ממקומות אחרים, אבל גם המילים, דווקא לדבר את זה, לתמלל את זה, לשים את זה על השולחן, יש בזה משהו, לא אגיד מרפא, אבל בתהליך של ריפוי. נכון. בהקשר הזה, אז העקרונות של לחימה, או של היות לוחם, שכרוך בהם גם עניין של חתירה למגע ודבקות במשימה, אפשר ליישם אותם גם על השיקום. כלומר, ברגע שהבנתי שאני פצוע, ושזה כרגע הקרב שלי, אז החלטתי שאני מרכז את המאמץ ומתמקד במשימה בעין. חותר למגע. ממש. ולכן אני לוקח את כל הכלים השיקומיים שזמינים לי, ומנצל כל הזדמנות, ומתייחס לזה ממש כמבצע שאני צריך להיערך אליו, ולא מסיט את העיניים מהמטרה, והמטרה זה להתמודד עם הפציעה ועם ההשלכות שלה, ואני עושה את זה כמו שחינכו אותך בסיירת מטכ"ל. כן. לא, זה דבר מדהים מה שאתה אומר. כן, זאת אומרת, תראה, התמה הזאת של הקרב
חוזרת על עצמה כמה פעמים בשיחה שלנו. כאילו, יש את הקרב המקורי, יש את הקרב מול המדינה, ויש אתה בעצם מגדיר את הנכות, את הפציעה, כקרב, ואתה מנהל את הקרב הזה. אתה חותר למגע, האויב הוא הפוסט-טראומה עצמה, היא סוג של אויב, אתה צריך עכשיו לא להסיק ממנה את המבט, כאילו ככה אתה מתייחס לזה, כלוחם. זה גם קשור לעניין עם המוזיקה. מוזיקה בשבילי כילד היה מקום מאוד חזק ובריא. וכשנפצעתי, אז הרבה חלקים בי שאספתי עם השנים, חלקים חזקים, התפרקו. והחזרה למוזיקה היא איזושהי חזרה לאיזשהו מקום בריא, כלומר, שלא כל מרכיבי הזהות שלי עבדו, ובמה שעוד עובד אני יכול להשתמש ולהעצים. אז זה נכון גם לכוחות ויכולות וחוויות מעצימות שחוויתי בשירות ובהכשרה, שחלקם באמת לא תקפים יותר, כי אני כבר לא בסביבה של מלחמה, אבל חלקם, כמו למשל אלה של הערכות ורוח לחימה ודבקות במשימה, אני יכול ליישם אותם גם בזירה החדשה של החיים. הפוסט-טראומה בהקשר הזה יכולה להיות איזשהו אויב, אבל גם יכולה להיות איזושהי הזדמנות לצמיחה, בגלל שאותם מקומות, או אותם אזורים תפקודיים שכבר לא רלוונטיים, אין לי מה לנסות בכוח אולי להילחם ולהחיות אותם, אבל מה שכן חי, אני יכול לצמוח ממנו. כמו שצורך העניין, אם יש לי חברים שאיבדו איזשהו איבר, נקטע להם איזשהו איבר, העין או היד או הרגל בקרב, אז במסגרת השיקום שלהם אנחנו לא שואלים אותם, האם כבר צמחה לך שוב היד, אלא אנחנו שואלים איך אתה מתמודד עם אובדן של היד. באותה מידה, מה שאיבדתי עם הפוסט-טראומה לאו דווקא יצמח חזרה, אבל אני יכול ללמוד לחיות צורה משגשגת וטובה עם האובדן. תראה, אנחנו מדברים, כמו שאמרתי כשפתחנו, אתה בתוך הסיפור הזה כבר כמה וכמה שנים. ואין ספק שהמלחמה הנוכחית, ה7 באוקטובר, וכל מה שקורה מאז, לצערנו יצרף למשפחה הזאת עוד ועוד אנשים. קודם כל אני רוצה לשאול אותך, מה זה עשה לך, ה7 באוקטובר? איפה זה תפס אותך? קמתי בבוקר בבית, בסוף שבוע עם הילדים, והיה אצלי חבר בבית שהוא גם מתמודד עם פוסט-טראומה, ושנינו חולקים איזשהו תחביב שהוא גם קשור בשיקום של גידול צמחים, מה שנקרא בונזאי, גידול של עצים מיניאטוריים, סוג של שיקום עבודת אומנות שיש בה גם אלמנט תרפויטי. והוא יליד נחל עוז, אני יליד כפר עזה. באותו בוקר שמענו על מה שקרה, והייתה לנו את האפשרות להתמודד עם הרגעים הראשונים של התדהמה ביחד, כל אחד עם אנשים שהוא מכיר. אני עזבתי שם בגיל 5, אני לא מכיר אישית, אבל האחים הגדולים שלי ואמא שלי מכירים טוב, ואיבדו חברים, וחבר שלי בוודאי. ומה שהגוף באותו רגע רצה, זה ללכת להילחם. באמת? כן, כי כמו שהכלב שנהרג איתנו במבצע, או כמו שג'ק מאולף, גם לוחמים אנחנו מאולפים. אנחנו מחכים לפקודת פעל, והגוף שלנו מזנק. אם אנחנו נחשוב יותר מדי, אז אנחנו לא נתפקד בזמן. אבל אחרי כל מה שעברת, ואחרי כל הפוסט-טראומה, עדיין הגוף שלך קיבל פקודת פעל, ואתה הרגשת שאתה רוצה לצאת להילחם? כן. אני לא חשבתי שאני רוצה להילחם, אני חשבתי שזה מפחיד אותי וזה מסוכן, אבל זה מה שהגוף שלי רצה לעשות, וזה מה שהאילוף שלי, האימון שלי, אמר לי. אבל המציאות הייתה יש לי תפקיד לא פחות חשוב, הוא להיות עם הילדים שלי, לשמור עליהם, להישאר איתם. מה גם שריאלית אני באמת פצוע נפש, וזה לא מצב פצוע תגובת קרב. שדה קרב הוא לא מקום כל כך טוב בשבילי. אני לא בטוח
שהוא יעשה לי טוב, אף על פי שאני יכול להילחם שוב, אבל זה ככל הנראה יהיה לזה מחיר מאוד גדול. זה מדהים אותי שאתה אומר את זה. זה באמת, כאילו, שזה בכלל עבר לך בראש. זה מדהים. יש הרבה אנשים במצבי שהלכו להילחם, גם שהם פצועים פיזית או נפשית חזרו להילחם. אלה לא מחשבות רציונליות ברגע האמת, כמו שאנשים הולכים לסכן את עצמם, את החיים שלהם. תתקן אותי אם אני טועה. זה נשמע לי אפילו שאתה חצי מתנצל על זה שלא עשית את זה. כאילו, עדיין זה מצופה ממני כלוחם. עדיין אני יודע שזה לא המקום, אתה מגדיר את זה, זה לא המקום המיטבי בשבילי. שכאילו, אתה יודע, מהצד אני מסתכלת ואני אומרת, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה ואין עדיין, כן? איך אפשר לצפות ממך עוד לתת משהו? העובדה שאתה בכלל מרגיש צורך באיזשהו מקום להגיד, הייתי רוצה, אבל אני חושב שזה לא מיטבי, זה מדהים. כן. אז מה שעשיתי זה לקחתי גיטרה והסתובבתי במקומות של מפונים ופצועים ונפגעי נובה, והחלטתי שכאילו אלה יהיו המילואים שלי. אני אחליף את ה-M16 בגיטרה ואני אשתמש במוזיקה ובהקשר למה שאמרת, אני גם ידעתי באותו רגע באמת שעוד הולכים להתווסף המון אנשים למעגל הפצועים והמתמודדים, בין אם זה באופן ישיר, פצועים שנפצעו בגופם ובנפשם בשדה הקרב, ובין אם זה אלה שאיבדו בני משפחה, או שבני משפחה שלהם חטופים או נחטפו, ובין אם זה אנשים שחוו את הטראומה מעצם סכנת החיים שהם היו בתוכה, ועוד ועוד תופעות ממעגל ראשון לשני, שהולכות להתרגש עלינו כחברה, ואני הרגשתי שגם בזה אני יכול למצוא בזה משמעות, איזשהו תפקיד חברתי, להיות בנקודת איסוף הפצועים, וגם לשמור על העורף החלש והרגיש בזמן המלחמה, וגם להיות בשבילם כשהם חוזרים. ואני רואה אותם היום חוזרים, ואני, בזכות איזושהי דרך שאני עושה ושעשיתי, אני מרגיש שיש איזשהם כלים וניסיון שאני יכול לחלוק איתם ולסייע להם. זה גם נותן לי משמעות וגם אולי באמת עוזר למישהו. אז כן, אנחנו עדיין בתוך האירוע. לצורך העניין, כשעדיין הייתי בסחיבה של האלונקה, זה עוד לא היה השלב לנהל עיבוד של התהליך, אלא זה היה השלב שבו הייתי צריך לכבות את הרגשות שלי ולהיות בלחימה. באותה מידה, היום אנחנו עדיין חטופים ואנחנו עדיין בסוג מסוים של מצב לחימה, ולכן אני מאוד חושש לקראת זה. וגם בזה שאני פה, זה בשבילי חלק מהתפקיד הזה שאני עושה. מדהים. אולי זה הזמן שגם אנחנו נשמע משהו מהיצירה הזאת. נקשב. ארצה. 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 אז השיר הזה נקרא כשיר. כמו חלק מהשירים שלי הוא מולחן, ואני אנגן אותו, אבל יש לי גם הרבה שירים שהם עוד לא מולחנים, או שהם פשוט שירה והם יופיעו בספר. אז אני גם אקריא את המשפט הראשון ממנו, ואז אני אשאיר אותו. מההתחלה אתה מרגיש שאנשים לא מבינים. מתחיל לדבר לעצים, לאבנים. מההתחלה אתה מרגיש שאנשים לא מבינים. מתחיל לדבר לעצים, לאבנים. בלי צלקות על הפנים,
על הגוף אין סימנים. אתה כשיר למילואים? נראה תקין למבצעים. שאר החבר'ה רצו הלאה להסתער על החיים. אתה נשארת מאחור, עוד מלקק את הפצעים. מההתחלה אתה מרגיש שאנשים לא מבינים. מתחיל לדבר לעצים, לאבנים. כשכולם עושים שמח, עומד בצד, נמנע משאיפות. אתה מאלה שמכירים את הריח של כנפיים נשרפות. השכבות של השריון שאספת עם הזמן נשרו ממך בן לילה בעשן בלי סימן. מההתחלה אתה מרגיש שאנשים לא מבינים. מתחיל לדבר לעצים, לאבנים. עוד לא נרגעת כלל מאז אותו פיצוץ. אולי אתה עוד שם מחכה לחילוץ. מחכה לחילוץ. מחכה לחילוץ. תודה. תודה לך, וואו. אני אגיד לך משהו, יש גם משהו נורא נורא חזק בזה שאתה יושב ויש לך דמעות והן זולגות ואתה לא מפסיק. אתה יודע, כאישה שאת יושבת בחדר שיש בו גברים ואת פתאום מתחילה לבכות, זה רגשות, זה דרך להביע רגשות. ואנשים נורא נבהלים מזה וחושבים שרגע, אם עכשיו יש לך דמעות או את בוכה, אז זהו, צריך להפסיק את הישיבה או צריך לוותר לך או... וזה שנים לוקח לי להסביר לאנשים שזה לא נכון. דמעות זה עוד דרך להביע רגשות. אז יש משהו נורא חזק בזה שאתה מדבר והדמעות זולגות, וזה בסדר, ממשיכים. כי זה הנרמול הכי גדול שיש לדבר הזה. ואתה אפילו לא מנגב אותם לפעמים. זאת עוצמה אדירה בעיניי, מה שיצא ממך בכל השיחה הזאת, זה פשוט עוצמה מאוד מאוד גדולה. אז אם באמת, אתה יודע, יש מישהו שצופה בנו, שמזהה בעצמו חלק מהדברים שאתה מדבר עליהם, ואתה בשבילו עכשיו החוט, שאותה אחת בנטל הייתה בשבילך, באותה שיחת טלפון שבאיזשהו מקום עשתה את השינוי. אז אם אתה יכול לתת אמירה אחת, או להתוות דרך למישהו שרואה אותך ושומע ומתמודד עם מה שאתה התמודדת במקום שהיית בו אז, מה הדבר הזה שאתה אומר? שאתה אמיתי. ואני מאמין לך, כמו שעשית את תפקידך באחריות ובאמינות וברצינות, אז מתוך אותם ערכים תעשה את התפקיד שלך עכשיו, כלפיך, וכלפי המשפחה, וכלפי החברה, ותטפל בעצמך. תודה רבה נווה שבאת לכאן באומץ ושמת את כל הדבר הזה בצורה הכי גלויה ופתוחה בפנינו ונתת בנו אמון לשתף אותנו בסיפור הזה שהוא פשוט מעורר השראה. תודה. תודה רבה. תודה לאלון יששכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לשניר קציר על הצילום, למיכל אטיאס המפיקה שלנו,
לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנזון מנכ"ל בית אביחי. מוזמנים להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ותכנים נוספים של בית אביחי.